שלום, שמי יאן מרסקי. אני הכרתי את חיים בעצם כבר בקורס פיתוח לאנדרואיד, הקורס הראשון. לקחתי שני קורסים, הקורס השני זה פיתוח ווב, PHP, Server Side וגם Client Side, JavaScript ועוד כמה דברים. אני רוצה להמליץ בחום רב על שני הקורסים. קצת רקע עליי, אני בוגר מדעי המחשב, בעל 10 שנים ניסיון בפיתוח. הגעתי לחיים, לקורסים שלו, כבר עם רקע, ואני רוצה להגיד לכם שהקורס הזה, גם של אנדרואיד וגם של ווב, הוא בעצם קורס שנותן אפשרויות גם לחבר'ה ללא ניסיון וגם לחבר'ה עם ניסיון להשתלב היטב ויפה מאוד בקורס. הקורס באנדרואיד, אני הצלחתי והטמעתי את הקורס עצמו במהלך עבודתי. פיתחתי כמה אפליקציות, גם לעבודה וגם כן אפליקציות בזמני הפנוי. במהלך הקורס של PHP וווב אני עברתי בהצלחת ההסמכה של זנד, PHP זנד Certified Engineer, וזהו. אני יכול להגיד שאני למדתי המון מחיים, קיבלנו המון כלים, המון טכנולוגיות, ואני מאוד שמח שבחרתי דווקא אצל חיים מיכאל לעבור את הקורס. אין לי ספק שזה רק נותן לי וייתן לי כלים להתמודד עם כל מיני בעיות שאני אתקל בהם בעבודה, או דברים שאני אצטרך לפתור, או לפתח דברים שאני כבר יודע באיזה שיטות ואיזה טכנולוגיות שחיים אפשר ונתן לי ולימד אותי. אז תודה רבה.